מה שנשאר לנו רבותיי בידיים זה לנסות לשמר את מה שקיבלנו. חז"ל אומרים, מה נקרא שוטה? מי נקרא שוטה? מי נקרא טיפש? אומרים חז"ל, שוטה יש לו שני הגדרות. מה עם ההגדרות של שוטה? שתי הגדרות. הגדרה ראשונה, אגוז ונוטלו, צרור וזורקו. מה אם אני נותן לו אגוז, הוא לוקח, אבן הוא זורק. אבל אם את האגוז הוא זורק ואת האבן הוא לוקח, זה קוקוריקו. או אומרים חז"ל, שוטה, איך ידע משוטה? זה המאבד את מה שנותנים לו. רבותיי, אף אחד מאיתנו לא רוצה לקרות שוטה, לאבד את מה שקיבל. וקיבלנו. וקיבלנו הרבה. אתם יודעים, הרמב״ם שואל, למה אומרים, עבור רחום יכפר עוון במוצאי כיפור? איזה עוון, ריבונו של עולם, כל היום בכינו, צעקנו, עכשיו הייתה נעילה, הכי פצצות של התפילות, ועבור רחום יכפר עוון. אומר הרמב״ם, העוון הראשון של האדם זה שהוא לא מאמין שיום הכיפורים מכפר. וזה עוון גדול. להאמין רבותיי ולדעת. יצאנו, נכנסנו שחורים ויצאנו לבנים. אם יוחתיכם כשנים כשלג ילבינו. רבותיי, בורא עולם תיאר אותנו. מה המסלול שלנו הלאה? שמאלו תחת לראשי וימינו תחבקני. כך כתוב בשיר השירים. אומר הזוהר, שמאלו תחת לראשי, מה זה? זה ראש השנה ויום הכיפורים, ימי הדין. זה שמאל, זה בחינת דין. וימינו תחבקני, אומר הזוהר הקדוש, מה זה? זה חג הסוכות. כאן זה כבר חיבוק. זה נקרא זמן שמחתנו. אומר הגאון מווילנה, מה זה חיבוק? איפה אתה רואה חיבוק בסוכה? אומר, הנה תראה. כמה דפנות צריך שיהיו לסוכה? שלושה דפנות. שתיים כהלכתן ושלישית אפילו טפח. שימו לב, אחד, שתיים, טפח. מה נהיה לי? ראית מה נהיה? חיבוק. הנה, אחד, זו, שתיים, וזה הטפח. טפח זה אגרוף, נכון? שלוש. מה נהיה לי? חיבוק. זה ימינו תחבקני. זה חג סוכות. לדעת רבותיי שאנחנו הולכים להיכנס לתוך חג גדול ועצום של הכרת השם יתברך. אבל הבעיה שלנו רבותיי שעד היום, עד כיפור, ברחנו מהעבירות לידיים של הקדוש ברוך הוא, ולצערנו אחרי כיפור אנחנו הולכים לברוח מהקדוש ברוך הוא. אנחנו מתחילים חלילה לברוח כתינוק הבורח מבית ספרו, כאילו היה כיפור, יאללה אחי, שנה הבאה עוד פעם, עכשיו עזוב אותי. לא! לא!